היי, איזה כיף לראות אותך פה. היום בהדרכה אני הולכת להדגים איך אני מקצרת שמלה או חולצה ומשתמשת בתח נסתר, בתפר שלא רואים אותו, בצד החיצוני של הבגד. אז אם את רוצה לדעת איך עושים את זה, בואי תישארי איתי להדרכה. ואם את עדיין לא משמע לערוץ הזה, בואי תעשי את זה עכשיו. תלחצי כאן על הכפתור בכל הפעמים ותישארי מעודכנת בכל הדרכות החדשות שאני מעלה פה מדי שבוע. אז בואי נעבור מיד להדרכה ונראה איך לקצר שמלה. היום בהדרכה אני אראה איך אני לוקחת איזושהי חולצה או שמלה ואני מקצרת אותה. יש לי פה שמלה שאני פעם העתקתי ותפרתי מבד כתיפה, ועם הזמן אני קיצרתי וקיצרתי את השמלה ועכשיו אני רוצה ממש להפוך אותה לאיזושהי חולצה. אז מדדתי אותה ואני רוצה לקצר אותה אבל בצורה שכמעט ולא תיראה מצד הימני של החולצה. כלומר, אני הולכת לעשות פה איזשהו תפר תח נסתר ולא תפר מכונה, כי אני רוצה שיהיה לי פה איזושהי סיומת נקייה. זה בד מאוד עדין כתיפה ויש לו גם עובי, והוא מאפשר לי, כמו כל בד עבה, לעשות סיומות ביד, בעדינות. לעומת זאת, אם אני רוצה לקצר איזשהו חולצה או שמלה ואני כן מעוניינת לעשות תפר, אני גם יכולה באותה מידה לעשות פה תפר, מכונה, ותהליך הקיצור הוא אותו התהליך. מה שאנחנו נצטרך זה איזשהו סרט מדידה או סרגל, גיר סימון, סיכות, חוט ומחט, וכמובן מספריים. אם סימנתי לי את המקום שבו אני רוצה שהחולצה תגיע אליו, זאת אומרת זה הנקודה של החולצה הסופית, ואני הולכת לשחזר את הקיפול שיש לי פה. יש לי פה עוד 3.5 סנטימטרים, זאת אומרת שאני ארצה לקצר את השמלה הזאת רק עדנה, כי פה יהיה לי קיפול. אז אני מודדת מהנקודה הזאת עד למטה, אני רואה שאני צריכה לקצר, בסך הכל לגזור 10 סנטימטר, ואז לקפל 3.5 סנטימטר. אז עכשיו אני יכולה להוציא את כל הסיכות, להפוך את השמלה, ולסמן 10 סנטימטר ולגזור אותה. אני אקח איזשהו גיר, סימון, אני יכולה גם איזשהו טוש שרואים אותו, אני עובדת על שחור. אז לפעמים זה יותר קשה לסמן, ואני מסמנת פה קו של 10 סנטימטר. מסמנת לי את זה בכמה נקודות, ואחר כך מחברת את הקווים. בהנחה שהמכפלת שלי ישרה, אז אני מודדת 10 סנטימטר, פשוט מהמכפלת, מותחת קו, ואני הולכת לגזור את זה. אחר כך אני אגזור גם את החלק האחורי של החולצה. בד כתיפה הוא בד מאוד מאוד דין לעבודה, באופן יחסי יותר קשה לעבוד איתו וצריך קצת יותר לתרגל. עכשיו פה אני יכולה פשוט להניח את החתיכה שגזרתי, יש לי כבר סמן עם סיכות או בלי סיכות, או לשים איזושהי משקולת ולגזור עכשיו את החלק האחורי של החולצה. אני יכולה גם כמובן לסמן את זה. אני
עכשיו, מה שאני צריכה לעשות, זה לעשות את הקיפול של השלושה וחצי סנטימטר. לפני שאני אעשה את הקיפול הזה, אני מסתכלת אם זה בגד שקניתי או אם זה בגד שתפרתי. אני רוצה לשחזר בדיוק את הסיומת שהייתה לי בבגד, ואני רואה שפה היה לי איזשהו תפר אוברלוק או תפר זיגזג, אם אני מכונת אוברלוק. אז קודם כל אני אעשה בקצה תפר אוברלוק, ואז אני אקפל 3.5 סנטימטר, כי זה הכיפול שלי. אז אצלי בסמלה היה פה איזשהו שליץ, ולכן אני חתכתי ונפרד קדמי בגב. כמובן שאם זה סמלה שאין לה שליצים בצדדים, אפשר לחתוך את החתיכה בבת אחת של 10 סנטימטר, ורק צריך לשים לב שבאמת השוליים מונחים פחות או יותר אחד על השני. עכשיו הוספתי פה תפר אוברלוק בקצה. אם אין אוברלוק כאמור, אפשר לעשות את זה עם תפר זיגזג במכונה, משהו שינעל את הקצוות שלא ייפרמו. ואני הולך עכשיו לעשות את הקיפול של 3.5 סנטימטר. אז אני מודדת ומתחילה לשים סיכות. אני כמובן תופסת רק שתי שכבות, את הקיפול ואת מה שמתחתיו, ואני אשים פה די הרבה סיכות לאורך כל הקיפול הזה. אז הנחתי פה את הסיכות, מדדתי בדיוק קיפול של 3.5 סנטימטר משני ברצף, קיבלתי גם גב, ולקחתי חוט לבן רק בשביל ההדגמה, כדי שאפשר יהיה לראות מה אני עושה. השחלתי חוט כפול, מחט לא מאוד עבה, כדאי לעבוד עם מחט דקה ככל האפשר, קשר בקצה. ואני מתחילה להדגים עכשיו את התפר הנסתר שאני עושה. מאוד חשוב שאני לא אתפוס את השכבה התחתונה. אני מתחילה מאיזושהי נקודה, בדרך כלל מתפר הצד. אגב, עוד דבר קטן לומר על הקיפול הזה, אני עושה פה קיפול מאוד מאוד עמוק, זה אפשרי רק בסמלות שהן יחסית לא מתרחבות, לא גזרת A, והן יורדות יחסית ישר. אם זאת גזרה שנפתחת מאוד למטה, מן הסתם יהיה לי קשה לעשות קיפול כל כך עמוק, ויכול להיות שאני אצטרך לחשוב על עיבוד קצת שונה, אולי צר יותר, אולי להכניס פה עיבוד לפי צורה אם אני רוצה שהוא יעמוק, אבל על זה נדבר בהזדמנויות אחרות. אני נועצת את המחט איפשהו בתפר הצד. תוך את הקצוות אני יכולה להעלים בתוך הקיפול הזה של הבד אחר כך. וכל המטרה שלי זה שהמחט לא תצא בצד הזה, זאת אומרת לתפוס כמה שפחות מהבד. אז אני תופסת קצת מהבד איפה שעובר תפר האוברלוק. פה אני יודעת שאני יכולה לתפוס כמה בד שמתחשק לי, את זה לא רואים. וכשאני תופסת את הבד התחתון, אז אני מנסה לתפוס ממש מינימום סיב או שניים. העיקר שזה לא יעבור לצד השני. אני לא רוצה שיראו את זה בצד ימין של השמלה, של החולצה. עכשיו, אני לא מותחת מאוד את החוט, כשאני עושה תפר זמני, אני משאירה אותו די רפוי. ושוב אני נכנסת במרחקים קבועים, אני משתדלת, לאוברלוק, לתפר של האוברלוק. כל הזמן אני מיישרת את החוט שלי, ותופסת שוב, כמה שפחות. שני סיבים של חוט ויוצאת.
ככה אני מתקדמת. ממש תופסת את זה בדיוק איפה שנגמר הטיפול, אני תופסת את הבית. ומשאירה את זה רפוי כמה שאפשר את החוט. החוט שלי לא צריך להיות מתוח, הוא רק צריך להחזיק את הטיפול. אני גם לא צריכה לתפוס הרבה סיבים. ואם אני מרגישה שזה קצת מתוח, אז אני יכולה גם קצת לשחרר. כשאני עובדת עם שני חוטים, כדאי למתוח לאט לאט, כדי שלא ייווצר פלונטר. וככה אני ממשיכה לכל ההיקף של השמלה. מדי פעם אני מביטה לצד השני, אני לא רוצה שיראו פה שום דבר, גם לא מתיחות, ואם יש מתיחות אני אשחרר. עכשיו אני לא לוקחת חוט יותר מדי ארוך, וכשהחוט שלי נגמר, אז אני צריכה, קצת לפני שהחוט שלי נגמר, אני אחליף את החוט. גם אם אני באמצע הסיבוב, אני פשוט נכנסת באיזושהי נקודה ועושה איזשהו קשר פעם אחת ועוד פעם אחת, כמובן לא לעבור עם החוט לצד השני, ואני אגזור את החוט, ואת החוט הבא אני שוב כמובן אשחיל חוט חדש, ואני אכנס איפה שאני בערך הפסקתי מתחת, כדי שהקצה שלי יישאר בפנים, ואני אמשיך את התפירה. ככה נראה התפר שלי, כמובן שעשיתי אותו בלבן, מן הסתם הייתי צריכה לעשות אותו בשחור, אז רק בשביל ההדגמה, ואני הופכת את החולצה לצד השני, נראה מה, כמה רואים מהתפר. אז הנה, אז מהצד השני, אני כמובן אגש עוד מעט ואני גם אגעץ את זה. מהצד השני, מעט מעט רואים את התפר הלבן, אם הייתי עושה את זה בשחור, לא היו רואים שום דבר, ובעיקר מה שחשוב זה שלא רואים פה שום תפר. עכשיו, אם את רוצה לקצר את החולצה שלך ולעשות פה תפר מכונה במקום התפר הזמני, זה כמובן אפשרי, תעשי את זה מהצד השמאלי של העבודה, ותתפרי בדיוק על האוברלוק. אז זהו להיום, זאת הייתה הדרכה הקצרה שלי להיום. אני מקווה שנהנית ושלמדת משהו חדש. אם את מעוניינת להתחיל ללמוד לתפור, אם תפירה מסקרנת אותך, אם אף פעם לא יצא לך ללמוד תפירה בצורה מסודרת, אז את מוזמנת לשלוח לי הודעה ואני אנסה לעזור, ואולי תתחילי ללמוד יחד איתי. אז אני מקווה לראות אותך בהדרכה הבאה בשבוע הבא, ועד אז, ביי!